שרת המשפטים ציפי לבני זכתה לכותרות מפרגנות בתקשורת כאשר החליטה בצעד אמיץ ופורץ דרך לפרסם את הצבעותיה בוועדת השרים לחקיקה שבראשה היא עצמה עומדת באתר האינטרנט של משרד המשפטים. באתר עצמו פורסמו דבריה של השרה בהבלטה, שקיפות זו השקפת עולם פוליטית, צריך אותה כדי לחזק את אמון הציבור במערכת השלטונית, להעצים את מעורבות האזרח ולשפר השפעתו, על ידי כך שהוא ניזון ממידע אמין ונגיש, כתבה לבני. תודה רבה, טוב. הבדיקה שלנו מוכיחה שלבני מקיימת את הבטחתה. הנה לדוגמה הצבעותיה בשתי הישיבות האחרונות. אחת מהן היא על ההצעה של חברי הכנסת הורוביץ וחנין להכיל שקיפות על דיוני ועדת השרים שלה ולאפשר את פרסום הפרוטוקולים שכיום אפילו לא מתבצעים. אבל חלילה שנפרסם את הרשימה של השרים שהצביעו בעד ונגד. אני צריך לצלצל לכל מיני עוזרים שישבו שם ברשימות ולבקש מהם שיגידו לי בטלפון מי היה בעד ומי נגד. פשוט בושה וחרפה. בוועדה עצמה נדחתה הצעת החוק הכל כך מתבקשת, שנת 2014, אולי כדאי להזכיר למישהו משרי הממשלה. לבני עצמה לא יכולה הייתה להגן על התנגדות הממשלה לחוק במליאה, ולכן נשלח השר יאיר שמיר עם הטיעון המוזר הבא. אני בא לשם יאיר שמיר, אני לא בא לשם שום דבר אחר. אתה בא כשר בממשלת ישראל. אם פה יש משמעת סיעתית, שם אין משמעת סיעתית. שאתה מנהל עסק, אתה מנהל זה, אתה לא מפיץ את הכל בחוץ. אבל זה לא עסק, זה לא עסק, זו מדינה. זה לא עסק. זה רשות מבצעת. לא, זו מדינה, אתם אנשים מבצעים. לא, זה רשות מבצעת וזאת רשות מחוקקת. שני דברים שונים. חברי חברי הכנסת, דיון ציבורי. חבר הכנסת שפיר, את יכולה מוזמנת במקומך להמשיך את הדיון. עמדתם של שרי הליכוד ביתנו בנושא ידועה. אין מקום לפרסם בפני הציבור ששם אותם על כיסאות עור הצבי, מהי עמדתם כלפי הצעות החוק, מדוע הם מתנגדים, מדוע הם תומכים, מהי נקודות המחלוקת. שקיפות עבורם היא מילה גסה. העלאה לאתר האינטרנט שום ושמיים. הם מפחדים ממשהו. ממה אתם מפחדים? ממה אתם מפחדים? יוצאת מן הכלל היא השרה לימור לבנת שמפרסמת בימים אלה את הצבעותיה בוועדת השרים דרך הפייסבוק. לטענתה, אם רוצים שכולם יעשו כמוה, יש לעשות זאת לא דרך חקיקה, אלא באמצעות שינוי בתקנון עבודת הממשלה. וזאת בהתאם לעמדתו של אביחי מנדנבליט, מזכיר הממשלה. אבל דיון בנושא לא כונס, וכנראה שגם לא יכונס. ומי שלא מוצא לנכון לפרסם את הצבעותיו, כמו השרה לבנת שהחלה בפרקטיקה שדורשת כמובן בדיקה ומעקב, גם לא את טיעוניו בעד או נגד, הוא אבי הפוליטיקה החדשה, יאיר לפיד. הסיסמה אומרת, באנו לשנות. ויש עתיד אומרים כי פרסום עמדותיהם של השרים יוביל לדיון פופוליסטי ולא אחראי. מעניין אם זו הייתה התשובה שלהם אם היו יושבים כרגע על ספסלי האופוזיציה. מנסים בכל מאודם לעשות את הדבר הכי אלמנטרי עבור חבר כנסת מן המניין, פשוט להעביר הצעת חוק.